אז שלום לכולם, היום אנחנו ככה נלמד להכיר יותר לעומק מצד אחד את המבנה של השלד, מצד שני את הפורמולות והאמצעים שיש לנו בביוקר לטפל, ומפה אתם כבר תצאו לדרך לבד, כי כל הנושא של בעיות מפרקים ופציעות ספורט ופגיעות בריריות, זה נושא שהוא מאוד מאוד טריקי וקשה לבנות איזושהי חליפה אחידה. לכן אני רוצה שניכנס לך להיכרות יותר עמוקה מצד אחד, איך לתחזק את המבנה המאוד מורכב הזה, מצד שני איזה כלים עומדים לרשותכם, ואתם תלמדו לעשות את החיבור. אז בואו נדבר רגע. השלד בעצם, אם אנחנו מדברים על שמירה של בריאות השלד, יש איזה שהם שני אספקטים שצריך לשים עליהם לב, שהם כל הזמן נעים באיזושהי תנועה סיבובית אחד עם השני. הדבר הראשון זה המבנה, העצמות, המפרקים, הקומים, הרקמות חיבור, ומצד שני זה המבנה, הפונקציה, היכולת, התנועה, והם מאוד מאוד תלויים אחד בשני, כי אם יש פגיעה במבנה אז יש פגיעה בתנועה, ואם אין תנועה אז יש פגיעה במבנה. וזה כמו איזשהו דוק שרוקד טנגו אחד עם השני, והם לגמרי לגמרי תלויים אחד בשני. השלמות של הריריות, הסטרקצ'ר קוראים לזה, המבנה של הריריות, הוא בעצם קריטי, אני כל הזמן מדברת על זה בהקשר של מערכת העיכול, זה רירית מערכת העיכול, ועל זה אני חושבת שאני חזרתי ודיברתי כמעט בכל הרצאה. אבל היום אני רוצה לדבר על כל הריריות האלה שמקיפות אותנו, ולא רק הוולנס שלנו, אלא בכלל החיים שלנו תלויים בשלמות של של הריריות. זה הגורם הראשון שמגן עלינו מפני הסביבה, מפני זיהום אוויר, מפני קרינה, מפני יתר חום, כל דבר. זאת אומרת, אנחנו בעצם עוטים על עצמנו איזשהו שריון דק שמגן עלינו מפני הסביבה. המבנה הזה קובע את היכולת שלנו לנוע, לבצע פעילות יומיומית מלעיסה עד הליכה, עד פולסים חשמליים של מערכת העצבים, דיבור וכמובן שמירה על חום הגוף, כמו שאמרתי קודם. המבנה הזה, זה מה שמאפיין אותנו. זאת אומרת, זה מאפיין את המגדר שלנו, את המוצא שלנו, את הביטחון העצמי שלנו אפילו, ובסופו של דבר קובע גם את ההקשרים החברתיים שלנו, המשיכה בין אנשים, חלקה או רובה, תלוי אצל מי, תלויה במראה החיצוני של המדם. הרקמות מגינות עלינו מפציעות ומפגיעות, והן בעצם עוטפות את האיברים הפנימיים שלנו. יש לנו בתוך הגוף עולם שלם של רקמות, שעד היום באנטומיה ובלימודי האנטומיה לא מדברים עליהם כמעט בכלל. ואני רוצה להקריא לך משהו, אני גם ציינתי את זה בעבר, אבל רק בשנים האחרונות חוקרים, בגלל היכולות של המיקרוסקופים לזהות גם דברים שהם בתנועה, כי כשלוקחים משהו לפתולוגיה, מיירשים אותו מהמים, ואז אנחנו לא יודעים כלום, אבל כשהם הצליחו לחדור לתוך הגוף ולזהות נוזלים באופן מובהק, הם טוענים שיש את מערכת הדם, יש את מערכת הלימפה, שאת שתיהן אנחנו מכירות היטב, אבל יש מערכת של נוזלים שזורמת בתוך הגוף שלנו, מתארים את זה כמו סלימה של אוקיינוס, שהיא זו שמקשרת בין מערכת הדם ומערכת הלימפה. הם גם טוענים אפילו שהיכולת של גידולים סרטניים להתפשט בגוף שלנו קורית שם, בתוך הנוזל הזה שמסתובב אצלנו בגוף. אז זה כמו, תחשבו, בולם זעזועים, מין ג'ל כזה של בולם זעזועים שמרפא את כל האיברים הפנימיים שלנו וגם אחראי על התקשורת ביניהם.
עכשיו, למה היה קשה לדמות או לזהות את המבנה הזה? כי הוא מבנה חוץ תאי ואין לו כלי דם. הוא לא ניזון מכלי דם. זה מבנה מדהים. אז אם אנחנו חוזרות לזה כרגע, יש לנו בעצם שני סוגים של רקמות בגוף. חשוב מאוד שנדע להבדיל ביניהם. אחת היא ה-connective tissue, שאותה כולנו מכירים, ואנחנו הבאנו לדבר עליה, זה רקמות החיבור. ויש מערכת, אותה מערכת שדיברתי עליה כרגע, שנקראת אפיטל, האפיטל, או רקמת האפיטל, אתם תקראו עליה בהרבה הרבה מקומות. אז המבנה הזה של האפיטל הוא מבנה שהוא ברובו תוך תאי, עם מעט חומרים שהם חוץ תאיים, הוא מספק הגנה לאיברים הפנימיים, זה האור למשל שייך לקבוצה הזו, הוא מעביר חומרים ומפנה חומרים החוצה, מגן מפני פתוגנים ורעמינים, וכמו שאמרתי, אין הספקת דם, ניזונה בעיקר מהצפה של חומרים משכבות תחתונות, כמו רקמות האור, הרקמות התחתונות של האור, האפידרמיס. הקונקטיב טישו זה הרקמות הגסות יותר, אין אחראיות על התנועה כמו הרקמות המיניסקוס של הברכיים למשל, זו רקמת חיבור. הן בעצם נמצאות בדרך כלל בין החוליות, בין הגרמים, בין העצמות, בין המפרקים, והמבנה שלהם משתנה בהתאם לקומפוזיציה של התאים, בהתאם לצורך. גם כלי הדם שלנו הם מערכת כלי הדם, היא בעצם מערכת של רקמת חיבור. המפרקים והעצמות שלנו תלויים לחלוטין ביכולת של הרקמות חיבור להגן עלינו. כשאנחנו אומרים פריצת דיסק לצורך העניין, זה לא הדיסקים נפגעים, לא העצמים הקשים נפגעים, אלא אותו ג'ל סוחף שנמצא ביניהם מודלק ויוצר חיכוך ביניהם. זאת אומרת, מרבית בעיות המפרקים שאנחנו מטפלים בהם כמעט באופן יומיומי, הפגיעה היא בדרך כלל לא בחלק הנוקשה יותר של השבן, אלא באותה מעטפת רכה שאמורה להגן עליו. שם גם בדרך כלל מתרחשת הדלקת. הדלקת יוצרת פגיעה באותו מבנה של הרקמה, היא הופכת להיות דקה, היא הופכת להיות קרועה, ואז שני העצמים הגרמיים מתחככים אחד בשני, וזה מקור הכאב. אני מרחיבה מאוד על הרקמות האלה, כי אני חוזרת ואומרת, החיים שלנו תלויים בשלמות של הריריות האלה, ואם אנחנו מדברים על מבנה של השלד, חשוב מאוד, הרבה לפני שנכיר את העצמות ואת האנטומיה ואת המבנה, שנכיר ונדבר על אותן רקמות. שאלות עד עכשיו. איפה הפאשיה פה, רקמת הפאשיה? איפה, מה? לא הבנתי. רקמת הפאשיה. פאשיה יכולה להשתייך עם משהו, הפאשיה זה דרך אגב אותה מערכת שדיברתי עליה קודם. אותה מערכת נוזלית שגורמת בגוף בנהלים פלדה. הפאסיה יכולה למצוא בכל אחד, יכולה למצוא במערכת העיכול למשל, יכולה למצוא בריאות, בכל אחד מחלקי הגוף שלנו ימצא. אבל מה שאת הגדרת פאסיה זה אותו חומר שאמרתי שהתגלה לאחרונה. בסדר? זה לא התגלה, מה? הפאסיה. הפאסיה היא אחד מגורמי החולי הנפוצים אצל המטופלים שלכם. כי גם אם אנחנו ניקח את זה לכיוון מערכת העיכול, ואנחנו נדבר על קנדידה, ואנחנו נדבר על פתוגנים, ואנחנו נדבר על ספיגה, ואנחנו נדבר על צליאק,
ואנחנו נדבר על מאיר רגיז, מי שמתחיל את כל הבלגן הזה, זה הפסיה הלא מתפקדת, אותה רקמה שאמורה להחליט בתוך המאי, מי נכנס, מי יוצא, מי נספג, מי עובר לדם, מי לא עובר לדם, זה אותה רקמה, רקמה חיה, רקמה אינטליגנטית, רקמה שמקבלת החלטה בכל רגע מרגעי היום. ואם היא פגועה, אז היא מאפשרת את החדירה של הפתוגנים, היא מאפשרת לאותם נוגדנים שנוצרים בצליה, לפגוע בה, לפגוע בשכבות שלה. בסדר? אותו דבר בריאות, ואותו דבר במחלות עור. במפרקים מדובר על אותו נוזל שסוחך בין המפרקים הקשים. עוד שאלות עד עכשיו? לא. כן, כן, יש לי שאלה. זמירי. אני, מה שאני מבינה מפאשיה, ואני יודעת עליה כבר לפחות 20 שנה, שהיא עוטפת את כל האיברים שלנו. אני לא ידעתי שהיא נמצאת, למשל, בתוך המעי. היא עוטפת כמו קרום דק שמחבר בין הכל להכל. אבל... לא מבחוץ. גם מבחוץ יש את המעטפת. מבחוץ, אבל מבפנים, בתוך מערכת העיכול, אני לא ידעתי שיש פאשיה. כל הקרום של הררים, בוודאי. אז מי בעצם, כשאת אוכלת משהו, מי מחליט? את רגע, את קוראת לררית האפיטל פאשיה? תראי, עוד פעם, יש אפיטל, יש קונקטיב טישו ויש פאשיה. אני לא יכולה להיכנס איתך לדקות של באיזה איבר מי נמצא. אבל מבחינתי החשיבות של שלושתם, אינה נופלת אחד מהשני. זאת אומרת, גם אם את עוטפת את מערכת העיכול מבחוץ, וגם אם בפנים, אמרתי, ההרכב של הקרום נקבע על ידי הקומפוזיציה של התאים. זאת אומרת, יש רקמות שיש בהן יותר תאים, מבנה שיש לו מבנה חוץ תאי יותר, יש כאלה שיש להם מבנה תוך תאי, יש כאלה שיש בהם כן כלי דם, יש כאלה שאין בהם כלי דם. אבל זה נקבע תוך תהליך, תוך כדי דרך אגב תהליך היצירה שלנו עוד ברחם האם. התאים מתחברים בקומפוזיציה ספציפית, ונוצרת היד, נוצרת הרגל, ובאותה מידה נוצרים גם הקרומים. בסדר? עניתי? אוקיי. אבל רירית מערכת העיכול היא בהחלט חלק מקבוצת הרקמות, בוודאי. בוודאי, בין החשובות שבהן, בהחלט. אני רוצה לעבור איתכם כרגע על אותם מוצרים שלנו שקשורים בכלל למערכת השלד והשרירים, ואנחנו נתייחס גם לאלה שמגינים על הרקמות הרכות. בואו נתחיל ונדבר על ויטמין D, אני לא ארחיב עליו, אני לא ארחיב עליו כי כבר דיברנו על היכולות שלו ועל החשיבות שלו, ואין ספק שאנחנו מדברות על מערכת השלד, אז כולנו יודעות את הקשר בין ויטמין D לצפיפות העצם, לבריאות העצם, לחוסן של העצם, ויש חוסרים, ואני חוזרת ומדגישה, למרות שאנחנו ארץ שטופת שמש, יש חוסרים גדולים מאוד באוכלוסייה של ויטמין D. הויטמין D של ביוקר הוא אמולסיה, הזמינות שלו, היכולת של גוף לספור אותו היא מאוד מאוד גבוהה, הוא לא דומה לויטמיני D אחרים, והמינון שאני ממליצה עליו הוא 2,000 יחידות בינלאומיות ליום, כמובן שזה משתנה בהתאם לחשיפה של המטופל או המטופלת לשמש. אבל אי אפשר להתחיל לטפל במישהו עם בעיות שלד באשר הן, בלי לבדוק בשלב הראשון את רמת הויטמין די שהוא צורך. כמה טיפות זה 2,000? 5. 5. וזה לא חשוב גם ה-K? לא, בויטמין די שלנו, בגלל הייצור שלו באמולסיה והתהליכים שהוא עובר, אין צורך באלמנט נוסף לשיפור הספיגה. בסדר? הנושא השני שהוא מאוד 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 משמעותי, כשאנחנו באות לדבר על שלד ומפרקים, זה הנושא של נוגדי חמצן. אנשים, שימו על מיוט את עצמכם, בבקשה.
זה הנושא של נוגדי חמצוב ותזונה בכלל. תזונה עתירה בסוכרים, תזונה של מזון מעובד, אלכוהול, מעוררים כמו קפה וכל מיני מעוררים למיניהם, יש להם השפעה ישירה על האיכות של מבנה השלד, גם כי הם מעודדים ייצור של רדיקלים חופשיים. רדיקלים חופשיים, אחד האיברים שהם יותר בוחרים ונוטים לפגוע בהם, זה אותו מבנה של רקמות רכות שדיברתי עליו קודם. אז שימו לב לתזונה של המטופלים, ואני משארת כל אחת ואחת מכם כנטורופטית יודעת לעשות את זה, אבל יש להדביר מאוד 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 את רמת נוגדי החמצון בגוף של המטופל, והנוטרי קומפלקס יודע לעשות את זה מאוד מאוד יפה, מאוד יפה. מומלץ תמיד פעמיים ביום לקחת ממנו? כן, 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 בהחליט. בואו נדבר רגע על מוצרי הקלציום ועל מוצרי המגנזיום שלנו. אני רוצה קצת להרחיב ולחדד את ההבדלים ביניהם, כי אנחנו נשאלת את זה בקבוצה בלי סוף. אז אם אנחנו מדברות על משהו שהוא כוללני, והתפקיד שלו זה לחזק את מבנה העצמות ואת המבנה הקשה שיותר של השלד, יש לנו כמה פורמולות שיודעות לעשות את זה, ואנחנו נבין את ההבדלים ביניהם. הציטרז, זה תערובת של מגנזיום, קלציום, בורון, ויטמין D ופיטואסטרוגנים. ומה שהפורמולה הזו יודעת לעשות, זה לחזק את העצם, היא בעצם מיוצרת לטיפול באוסטאופרוזיס. אני משתמשת בה גם בהתכווצויות שרירים ברגליים, בגלל השילוב של המגנזיום והקלציום. נותנים אותה לפני השינה, היא מאוד משפרת את איכות השינה, בדרך כלל אחד ליום, בהחלט, בהחלט מספיק מהפורמולה הזו, אל תתייחסו למינונים, בכלל כשאתם באות, ואתן עובדות עם קלציום, וזה מאוד מאוד חשוב להדגיש את זה. קלציום זה לא כמה שיותר יותר טוב, הגוף מאוד מאוד מתקשה לקשור את הקלציום, ולהוביל אותו לתוך העצם. אז תשתמשו בקלציום שהוא מאוד מאוד איכותי, ושיש לו זמינות ביולוגית גבוהה, כי אחרת הוא רק מצטבר בעורקים ומסייד אותם. מה עם ה-K2? אני חושבת שיש פה גם, בכל פורמולה שבה נדרש להוסיף את הוויטמין K לשיפור הספיגה, היא מוסקת באופן אוטומטי לפורמולה, במידה ולא, לא, הם יודעים את העבודה בביוקר, אין צורך לטסטף מעבר לפורמולה בנפרד. באמת, אתם יכולים לסמוך עליהם שאם היה צריך להיות לו ויטמין K, אז הוא היה בנמצא. הקלציום השני שכדאי מאוד מאוד... רגע, סליחה, נותנים אותו, אפשר לתת אותו ללא אוכל לפני השינה כדור אחד? כן, כן. זה בדיוק מה שאני עושה, אבל אני עושה את זה. זה בין המוצרים הראשונים שהבאנו לארץ. המוצר השני זה הקלצידופילוס. הקלצידופילוס מספק קלציום, אך ורק קלציום, אבל זה קלציום שעבר המרה במעיים על ידי חיידקי מעיים, והוא מאוד מאוד זמין, יש פה זמינות של 100% בקלציום. עכשיו, למה זה חשוב? אם אנחנו הולכות ונותנות 1200 מיליגרם קלציום, כמו שרופאים ממליצים לתת, וסופגות מתוך זה 10%, אז 1000 מיליגרם סידן אנאורגני מסתובב לנו בתוך המערכת, וכמו שאמרתי, הוא גם מסייד את כלי הדם, והוא גם גורם לאותן רקמות רכות להתקשות ולהסתייד. הרבה פעמים אתם תראו מטופלות שבאות עם רקמות כתפיים שהן מסוידות, רקמות שדיים מסוידות. אחד הגורמים לתופעה הזו זה עודף קלציום שמסתובב במערכת, אם בעקבות אכילת יתר של מוצרי חלב, אם בעקבות מטילה של לא מדוקרת של תוספי קלציום. מאוד מאוד אני מבקשת להיזהר
כשאתם מתספות מטופלות שלכם עם קלציום. זה מינרל מאוד מאוד בעייתי, וכל הממאית הרי זה משובק. זאת אומרת, ניקח את אותו סידן שהמינון שלו נמוך עד 250-300 מיליגרם, וכמו שאמרתי קודם, שיש לו זמינות ביולוגית גבוהה, ואל תעבדו עם מינונים גבוהים של קלציום, כי גורם המוות של נשים, מספר אחד, של נשים בישראל זה הסתיידות, אורחים, ולא אוסטאופורוזיס, אז אל תפלו לתוך המלכודת הזאת, מאוד מאוד חשוב. קלצידופלוס ואצידרז הם שניהם בעצם סידן. מתי ניתן את זה, מתי את זה, מה העדיפות החדשה? בשביל זה אנחנו מחדדים היום. אצידרז את נותנת את הקומפלקס לאוסטאופורוזיס, כשהן לא לוקחות תרופות. או כשיש התקפויות שרירים. הקלצידופלוס מתאים למצבים שבהם. המטופלת נוטלת תרופה לאוסטאופורוזיס. יש את הוויסטה, ויש את הפוסלן, שאלו תרופות שעובדות או כסטרואיד, או כתחליף הורמונים, והן ניגשות בעצם לטפל בבעיה של אוסטאופורוזיס משני כיוונים שונים. כשנוטלים את התרופה הזו, במקביל את נותנת את הקלצידופלוס. הקלצידופלוס גם מאוד מאוד מתאים לילדים ותינוקות, שרגישים לחלב או לסומסום, או התזונה שלהם היא מאוד מאוד לקויה, ואת חושבת שצריך לתסף אותם בסידה כדי שלא ייפגע תהליך הצמיחה שלהם. בסדר? כן. בעצם גם פה לתת חיידקים, נכון? זה כולל חיידקים. זה כולל חיידקים, אבל את לא מתייחסת לזה כספק של חיידקים. התפקיד היחיד של החיידקים פה, זה לדאוג לספוג את הקלציום כמו שצריך במעיים. זאת אומרת, אם את עושה טיפול קנדידה, את לא יכולה להגיד, הנה, אני אתן קלצידופלוס כמקור לחיידקים. זה לא יהיה נכון לעשות את זה. זה כן מספק חיידקים, אבל בכמות שאת לא יכולה לסמוך עליה, במידה ואת עושה טיפול במערכת העיכול. וכמה לתת מזה? כמה לתת אמרת? מהקלצידופלוס גם בין אחד לשניים ליום, אני אף פעם לא נותנת יותר. אתי, יש לי מטופלת שמאובחנת באוסטאופורוזיס, והיא הגיעה אליי מוכנה עם התוסף של סידן אמורפי. אוקיי. אז האם זה מתאים לקחת במקביל גם את הקלצידופלוס? אני, קודם כל, אני לא יודעת מה המינון צריך לראות, הרבה פעמים הסידן האמורפי שהוא סידן שנחשב בסדר גמור, לא קלצידופלוס, אבל בסדר, הוא הרבה פעמים גורם לכאבים, אני לא יודעת להסביר למה, אני לא יודעת להתקלתם בזה, אני נתקלתי. נכון, לי הוא גורם לכאבים. גורם לכאבים, וזה שהוא גורם לכאבים זה מאוד מאוד מדאיג אותי. זאת אומרת, מה בתכונות שלו יוצר את הכאב, האם הוא מעלה רמה דלקתיות, האם הוא מסייד את הרקמות, אבל אני לא אחת, אלא ממש הרבה פעמים נתקלתי במצבים שנשים נטלו את הסידן הזה, וממש זה גרם להם לכאבי גוף, וזה מבחינתי נורה אדומה ענקית, מה שבחיים, בחיים, בחיים לא יקרה לכם, לא עם הקלצידופלוס ולא עם הציטרז. אבל ברמה העקרונית, דרך אגב, אני כן אוהבת לשלב מספר סוגים של סידן בטיפול. זאת אומרת, למטופלת, במקום לתת שניים קלצידופלוס או שניים ציטרז, אני עדיף לתת אחד ציטרז ואחד קלצידופלוס, כי אני אף פעם לא יודעת איזה סוג של סידן הגוף שלה סופג יותר טוב. אז לא לשים את כל הביצים בסל אחד, וזה בסדר לשלב סוגים שונים של סידן. אבל קודם אמרת אחד סיטרז, עכשיו את אומרת שניים? אני אומרת, אם את מחליטה לתת שתיים, כי המצב הוא מאוד קשה, יש תאוצה מאוד גדולה בתהליך של אוסטאופורוזיס, אז אני כן אתן שתיים, כי יש כאבי גוף או התקבצויות שלילים, אני כן יכולה להחליט לתת שתיים. האחד מתאים למצב מניעתי, לא למצב טיפולי. שניהם להרחיק מאוכל, נכון? אז אני אתן את הקלצידופלוס בבוקר, ואני גם ארוויח את החיידקים, ואני אתן את הסידרז בערב לפני השינה, ואני ארוויח את המגנזיום. אוקיי, תודה. עכשיו, מישהי שאלה אותי כאן בצ'אט, האם קלציום ומגנזיום אינם מתחרים על אתרי הספיגה? התשובה היא לא.
קודם כל, כי בכל הפורמולות של ביוקר יש תהליך שנקרא מיקרו-אנקפסולציה, זאת אומרת, כל רכיב בתוך הפורמולה עובר ציפוי בנפרד, כך שהוא הולך לאותה אתר הספיגה שלו. אז הם מאוד דואגים לזה בכל הפורמולות, גם במולטיוויטמין, בכל המקומות האחרים. אני רוצה שנכיר פורמולה נוספת, שאלה, סליחה, אתי, יש גם את הסידן הליפוזומלי, שהוא בסך הכל 200 מיליגרם והוא כאילו כולו נספג, מה את אומרת על זה? אני לא מבינה, אני לא מבינה. של נטשר פור. למה את עושה אני לא יכולה לענות לך, כי אני באמת, באמת, באמת לא מכירה, אני כבר אגיד את הצידופילוס, אני עובדת 25 שנה, ויש לי נשים, יש לנו נשים פה במשרד, בנות 80, שמתקשרות ואומרות שהן נוטלות רק אוטרו דרך אגב, וזה יצר להן שיפור בתמונה של האוסטאופרוזיס. אני אגיד לכם מה, הסידן מאוד מאוד קשה לספיגה, אני חוזרת ואומרת את זה, והתרכובת שהם יצרו פה עם החיידקים היא פשוט גאונית. זאת אומרת, אם באים אליכם אנשים או נשים, עם מחלות מעין, או קשישים מעל גיל, קשישות מעל גיל 75-80, המוצר היחיד שאפשר לתת להם זה את הקלצידופילוס, כי אחרת אין סיכוי שהם יסתגרו את הסידן מתוך המוצר, אפילו בסיטרס שלנו למשל. מאוד מאוד קשה, המעין שם בקושי עובדים, אין פעילות אנזימטית ראויה, וזה ייצור יותר נזק מאשר פועלת, אז קלצידופילוס. מוצר נוסף, כמו שאמרתי קודם, שאני רוצה שנכיר בהקשר הזה של חיזוק המבנה היותר קשה של השלד, זה הליגזים. הליגזים זו פורמולה שמשלבת גם את הסידן, גם גלוקוזמין, גם נוגדי דלקת, והתפקיד שלה זה לחזק את העצמות והמפרקים. עוד פעם, היא לא הולכת לרקמות הרכות, יש אצלנו הפרדה מאוד ברורה בין אותה פורמולה שהולכת לרקמות לבין אותה פורמולה שהולכת לג'אנג, מה שאנחנו קוראים ברפואה הסינית, לחלקים היותר נוקשים של השלד. אז אם יש לכם בעיית אוסטאופרוזיס מתקדמת, בעיית כאבי גב קשה או דלקת פרקים, זאת תהיה הפורמולה שאנחנו נבחר להשתמש בה. אתי, יש לי שאלה, לא שמעתי מה הפורמולה מכילה, וגם... הנה, אני, קודם כל, אתם יכולות לפתוח יחד איתי את האתר, אני בדיוק פותחת את רשימת הרכיבים כדי שתתרשמו, אז יש את הגלוקוזמין הידרוכלורית, שזה הגלוקוזמין שלא דומה למשהו שאתם מכירות, זה צורת המלח של הגלוקוזמין, פאבה, קלציום... שרוכב על חמצה פנטטונית, ויטמין C כנוגד דלקת, ברומלין כנוגד דלקת, פפאין כנוגד דלקת, מגנזיום, ויטמין D, אבל תראו כמה חוכמה יש פה בתוך הפורמולה הזו, יש את ה-B6 כדי להוריד את רמת הכאב, באמת פורמולה גם ותיקה, ותיקה אבל מאוד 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 אינטליגנטית. אז יש לנו בקלצידופילוס, הציטרז וטליגזין, שלושתם יודעים לתמוך במערכת היותר נוקשה של השלד. רגע, רגע, שאלה, נותנים גם ליגזין וגם קלצידופילוס? זה לא מחליף את הקלצידופילוס? לא, זה מחליף. אה, זה מחליף? זה או-או-או? זה מחליף, זה קלצידופילוס למתקדמים. אוקיי. זאת אומרת, הקלצידופילוס והציטרז, נשארים בשלב הזה שבו אישה מאובחנת אוסטאופרוזיס, אבל היא עוד לא סובלת מהסימפטומים. הליגזין זה כבר שיש כאבים ויש מוגבלות בתנועה. סתם לשאול, מה הפאבה עושה שם? הפאבה הוא מאוד חשוב לאיגוד המינרלים, מכירים את הפאבה בעיקר בהקשר של ההלבנה של השיער, אני לא יודעת אם אתם יודעים או לא יודעים, אבל כל הספיגה של הנחושת, הפאבה זה הרכב שיודע, כמו הסידן במינרלים בכלל,
יש קושי מאוד מאוד גדול במערכת העיכול לקשור אותם ולהביא אותם לעברי המטרה שלהם. והפאבה הוא, הוא חלק מאוד מאוד חשוב מהעשייה הזאת. לכן אתה תמצא אותו גם בפורמולה שלנו לנשירת שיער, וגם כמעט בכל פורמולה שלנו לחיזוק השלד. ומי שרוצה, אצלך זה קצת מאוחר, אבל למנוע אצל בחורים צעירים הלבנה מוקדמת של השיער, זה פאבה ומינרלים. בהחלט. בסדר? יפה. עכשיו בואו נעבור למגנזיום, שזה הבן זוג של, של הקלציום, וגם כאן יש לנו מספר סוגים, וכשאנחנו מדברות על מערכת השלד, אז כמובן, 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 האבקת מגנזיום היא המוצר האולטימטיבי, היא המוצר הספציפי לתמיכה במערכת השלדים. עוד פעם, אני לא אלמד אתכם כרגע מה החשיבות של מגנזיום, אני משערת שכולנו יודעים ומכירים. הבעיה עם מגנזיום, שאין מספיק בתזונה שלנו היום, שסטרס מפרק כמויות מאוד מאוד גדולות של מגנזיום מהגוף שלנו, ושיש תרופות שלא מאפשרות ספיגה של תקינה של מגנזיום מהמזון, המפורסמת שבהם זה הסטטינים, ואז התופעה מיד תהיה כאבי גוף. אבל יש חוסרים מאוד מאוד גדולים גם בעניין של המים, של המים שהם לא מספיק עשירים במגנזיום, וכל המסננים למיניהם שמנקים גם את המגנזיום מהמים, אבל קחו בחשבון שזו כמעט עובדה מוגמרת שיש חוסרים מאוד גדולים של מגנזיום. וזה גורם צרות צרורות, גורם לבעיות בשרירים, למערכת הקרדיו-וסקולרית, למערכת של המוח, למערכת של העצבים, וזה תוסף די בסיסי שחשוב שנתוסף את המטופלים שלנו. אני יודעת שהחיסרון של ההבקה, שאין הטעם בריח, אבל יש אנשים שמאוד מתקשים עם המבנה הזה של הבקה, אבל היתרון של זה שהספיגה היא מאוד מאוד מהירה. יש לנו כאן שני סוגים של מגנזיום. מגנזיום מלט. מגנזיום מלט עובד באותה מערכת של פירוק האנרגיה בגוף, ומערכת במגנזיום ציטרט, שכולנו מכירים, שיש לו ספיגה של 40% בערך. השילוב של השניים הוא מאוד מאוד סינרגטי. לכל מצב של כאבי שרירים, לספורטאים בעצימות גבוהה, לעצנים, לאנשי ברזל וביניהם זה חובה כמובן. למי שלא רוצה לקחת מגנזיום דווקא, יכול להשתמש במגנזיום תאורט שלנו. אבל אין ספק שהבחירה הראשונה כשאנחנו מדברים על שלד ושרירים, צריכה להיות הפקת המגנזיום. יש כפית קטנה בגודל של ציפורן בפנים, אנחנו ניתן בין כפית לחמש כפיות ליום. שאלה, אני כן לוקחת מגנזיום תאורט בגלל נושא של לחץ דם גבוה, אפילו שניים ביום, אבל יש לי התכווצויות בלילה ואני לא מצליחה להסתדר עם מגנזיום ציטרט של חברה אחרת, לא ניסיתי את זה כי לא טוב לי בקיבה איתו. לא, אם את לוקחת מגנזיום תאורט ועדיין יש לך התכווצויות, זה בגלל שזה לא בגלל חוסר מגנזיום. התכווצויות שלי יכולות להיות מחוסר מגנזיום, מחוסר קלציום, ממחסור ב-B6 ובמחסור במינרלים. אז מה שאני מציעה לך זה לעבור לציטרז, ואני מבטיחה לך שהוא יעבור לך את הקיבה, כי הוא עובר תהליך ציפוי, אז אין בעיה עם זה. או להוסיף B6 למגנזיום תאורה, וזה יסגור לך את הפינה. בסדר? כן. עוד שאלה? אתה אמרת שיש כפית כזאת, בין כפית לחמש כפיות, למעול את זה, להמיס את זה במים ולשתות במשך היום? כן. כן. אם זה כפית אחת, אז שוב, זה תמיד לפני השינה. המגנזיום תאורט, כאילו, עצם זה שהוא קשור לתאורין, אין לו בעיית ספיגה אמור להיות. אז בכל זאת, את אומרת, B6 כן להוסיף אפשר. כן, זה לא בגלל הספיגה, בגלל איזשהו אפקט סינרגטי שלהם על השרירים. או לקחת את הציטרז, שיש לך שם גם את הקלציום וגם את המגנזיום, אבל ההתכווצויות שרירים אצלך הם לא בגלל מחסור במגנזיום. זה אני יכולה להגיד לך את הדעות.
כמה את לוקחת? אחד? לוקחת אחד או שניים? שניים, אחד בבוקר, אחד בערב. לא, אז תקחי שניים בערב, בבת אחת. אה, תודה. תקחי שניים בערב, בבת אחת. אוקיי, אז אלה בעצם הפורמולות שלנו שמחזקות את המבנה הנוקשה יותר של השלד. עכשיו אנחנו נכיר את הפורמולות שעובדות על אותן אפיטלים, פסיה, רקמות חיבור, לא משנה באשר הן, ונחדד את ההבדלים ביניהם. אני חושב שזה יעשה לכם סדר בראש. לצורך הטיפול ברקמה הרכה, יש לנו את הקולגנז קודם כל. הקולגן הוא רקמת החיבור הגדולה ביותר בגוף שלנו. הקולגן זה האור, הקולגן זה כלי הדם, והקולגן בהחלט, בהחלט נמצא גם כחלק מהמערכות הפנימיות שלנו, ואפילו בתוך העצמות. הפורמולה הזו, להבדיל מחברות אחרות שמספקות קולגן מבעלי חיים, ואני ממש לא רוצה לחשוב מה שמים שם בפנים, הקולגינז לא מספק קולגן, אלא הוא מספק פרו-פקטורים לייצור של הקולגן בגוף, זה חשיבה אחרת לגמרי. אני מאוד אוהבת את הפורמולה הזו, היא גם מאוד אהובה על מטפלים. אנחנו עובדים איתה בשיקום של צלקות, בשיקום של האור אחרי פציעה או אחרי ניתוח, בתחורים, בגלל שהיא מאוד מאוד תומכת בשלמות כלי הדם, בברידים ברגליים, ברירית רחם, שהיא דקה מדי ואז לא מאפשרת כניסה להיריון. תראו, זו פורמולה שהיא כלי עבודה. גם אם מישהי רוצה ויש לה סבלנות לטפל בקמטים, והיא תיקח את הפורמולה הזו במשך חצי שנה, אני למשל אין לי סבלנות לעשות את זה, אבל היא בהחלט תראה שינוי גם בקמטים, כי הקמט הוא בסך הכל שבירה של מבנה הקולגן. זה קמט. אז מי שיש לה סבלנות ויכולת התמדה, אז וולקאם, אבל זו פורמולה מאוד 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 פופולרית שלנו ומאוד אפקטיבית. מה המינון למשל? כדור פעמיים ביום. לא, לנושא של קמטים, מה המינון שהיית נותנת? פעמיים ביום. אבל עוד פעם, לראות תוצאות זה מינימום 3 חודשים ומעלה. תראו, לנשים עם קמטים סבירים למשל, אני לא אתן את זה, אבל יש נשים צעירות שמתקמטות מעבר, זאת אומרת, בצורה מועצת, מעבר לגיל שלהם. זו תוצאה של יתר רזון, של אישום, שמאוד מגביר את הרדיקלים החופשיים שפוגעים במבנה של, של הקולגן. זה סטרס מאוד מאוד גבוה, שגם מגביר את הרדיקלים החופשיים, ואז כדאי לשלב את הקולגינז עם הנוטרי קומפלקס שהכרנו קודם, ואז אנחנו ממש עושות אנטי אייג'ינג מלא, אנטי אייג'ינג גם לאור וגם לאותה רקמת חיבור ענקית ששומרת על האיברים הפנימיים שלנו. זה טיפול יפהפה. פורמולה אחרת שאני כמעט לא יצא לי לדבר עליה איתכם, זה ה-CT 2000CT, זה דרך אגב קונקטיב טישו. זה פורמולה ספציפית לתמיכה ברקמת החיבור, היא מיועדת לטיפול בברכיים, בכתפיים, בפריצות דיסק, בכל מצב שלאבדיל מהקולגינז שתומכת במבנה הקולגן, היא תומכת במה שאנחנו מגדירים רקמת חיבור. חשוב לי מאוד לומר שהפורמולה הזו עשויה להיות לא קשרה, כי משתמשים בה אולי בקרבולת של תרנגולים או ברקיחות. אז הפורמולה הזו היא הפורמולה היחידה של ביוקר שעלולה להיות בעייתית מבחינת הכשר. עוד פעם, יש כמובן ציפוי של הקפסולה שהיא צמחית ואין מגע עם הלשון, מי שככה נכנס יותר להלכות הקשרות, אבל אני כאן מיידעת. מה שיש לנו בתוך הפורמולה הזו זה ויטמין C, עוד פעם, כנוגד דלקת. כאן אתם רואים שם קרטילאז', זאת אומרת, סחוס קרישים,
חונדרטין, מנגנז, סוג של עצות, בורון, סיליקה, באמת פורמולה מאוד מאוד יפה, היא תיתן לכם תוצאות מאוד טובות. דרך אגב, אם אתם באות לטפל בדלקת פרקים, ומי שהיה בהדרכה שלי על דלקת פרקים, אז הוא יודע, זה בעיה אוטואימונית עמוקה מאוד, קשה מאוד לטיפול, אבל לפעמים אנחנו יכולות להגיד לעצמנו, לא רוצה להיכנס עכשיו לרבדים המאוד מאוד עמוקים, לא רוצה לעשות דטוקסיפיקציה ולנקות הכבד ומטילציה ואני לא יודעת מה, אני רוצה להקל על הכאבים ועל יכולת התנועה של המטופל הזה, בלי להיכנס לעומק. ואז אנחנו משלבות את ה-CT2000 עם הליגזים, עם הנוטרי קומפלקס, זאת אומרת, אני מורידה את רמת הרדיקלים, אני תומכת במבנה הרקמות הרכות, אני תומכת במבנה העצמות והמפרקים, ואני כן אקל מאוד על הכאב, ואשפר את יכולת התנועה של המטופל שלי. מה הבעיה עם טיפול כזה לעבדי מהטיפולים האחרים? שהוא יזדקק להם לחודשים, אם לא לשנים. טיפול אחר שבו אני מנקה ומורידה במשקל ועושה שינויים רדיקליים, זה לתקופה קצרה, ואז הוא יוצא לדרך בלי קביים. בטיפול כזה הוא יזדקק לקביים להרבה מאוד זמן, אבל זו אופציה בהחלט בהחלט טובה, קלה ומאוד מאוד ישימה מבחינתכם, בלי להפוך את החיים של המטופל. והרבה פעמים אפשר להגיד למטופל, יש לי אופציה כזו, יש לי אופציה כזו, וגם אנחנו כמטפלים יכולים לדעת ולזהות מה מתאים למטופל שיהיו או למטופלת שיושבים מולנו. דלקות מפרקים זה יותר נשים מאשר גברים, כמו גם אוסטאופרוזיס ובעיות שלד אחרות. המוצר השלישי שמתייחס לרקמות הרכות, ואתם בטח מכירים אותו מחברות אחרות, זה הגלוקוזמין, אבל אני כן רוצה לנצל את ההזדמנות ולהסביר לכם מה זה גלוקוזמין הידרוכלוריד. גלוקוזמין זה שרשרת סוכר, גלוקוז, זה כתוב בשם של המוצר, והרבה מטופלים נוטים את הגלוקוזמין של חברות אחרות ויש להם עלייה כבדה ברמות הסוכר והם לא מבינים למה. הם לא מסוגלים לקשר את העלייה של הסוכר לתוסף המאוד מאוד בריא שהם קנו לפני חודש בחנות הטבע, אז תהיו ערות לזה מאוד מאוד מאוד. הגלוקוזמין הידרוכלוריד זה הצורת המלח של הגלוקוזמין. יש פה שני יתרונות עצומים. אחד, זה לא מעלה את רמות הסוכר, ושתיים, זה זמין לגוף פי חמש מאשר גלוקוזמין אחר. זה מטורף, אתם תקבלו פה תוצאות הרבה יותר מהירות. הגלוקוזמין הזה הספציפי מכיל גם ויטמין C שוב כנוגד דלקת ונוגד חמצון, אנחנו משתמשות בפעמיים ביום. אם יש לכם בעיה מאוד מאוד קשה של רקמות רכות, אתם מזהות את הברכיים, את הכתפיים ואת הפסיה של מערכת העיכול, אתם תשלבו את ה-CT2000 עם הגלוקוזמין ביחד, אז כמובן התהליך יהיה מהיר יותר, כי חשוב לי מאוד לציין כאן משהו. אם יש פגיעה לצורך העניין, במיניסקוס של הברכיים, והמטופל בא או המטופלת באים אלינו, אומרים לנו, אנחנו לא רוצות לעשות ניתוח, אנחנו רוצות טיפול טבעי. ואנחנו ניתן את ה-CT2000 והגלוקוזמין, אבל אצל אותה מטופלת, רירית מערכת העיכול, מה שאומרים בעברית שיחה, על ההיסטור ולהקטור, זאת אומרת, היא פגועה, היא פצועה, יש לה רגישות לחיטה, ויש לה קנדידה, ויש לה דלקת סמויה, הגוף ייקח קודם כל את המחזקים האלה שנתנו לרירית מערכת העיכול, כי היא מצויה בראש סדרי העדיפויות, והרבה הרבה לפני המיניסקוס של הברכיים. לכן הטיפול ייקח לו המון המון זמן, וייקח לפעמים חודש וחצי וחודשיים, עד שהטיפול שלנו יגיע לאן שאנחנו רוצים שהוא יגיע.
לכן חשוב מאוד כשבאים אליכם עם פגיעות גוף למיניהם, תחקרו לגבי רירית, מערכת העיכול, כי היא מאוד מאוד חשובה וחיונית, אולי הכי חשובה והכי חיונית מכל הריריות שיש לנו בגוף, וחשוב מאוד לשקם אותה קודם, אם על ידי תזונה, אם על ידי ניטרול של הקנדידה, אם על ידי ניטרול של הפרזיטים, לעשות איזה חודש ניקוי והמראה של מערכת העיכול, ואז להגיע לפריפריה. והטיפול שלכם, כמה שאתם חושבים שאולי אני מבזבזת זמן, הטיפול שלכם יהיה הרבה הרבה יותר יעיל והרבה הרבה יותר אפקטיבי. בסדר, יש שאלות עד עכשיו? מינונים, אם את יכולה לחזור על הליגזים למשל? כל הפורמולות שדיברתי עליהן זה פעמיים ביום. כל הפורמולות שדיברתי עליהן זה פעמיים ביום. אלמנטים נוספים שמאוד מאוד חשוב לדבר עליהם, כשאנחנו מדברים על מערכת השלד והשרירים, דיברנו על ויטמין D כבייסיק, לא פחות חשוב זה הנושא של האומגה 3. לאומגה 3 יש שתי תכונות מאוד משמעותיות שעוזרות לנו לטפל במערכת השלד. אחד, היכולת שלהם כנוגדי דלקת, ואנחנו תמיד, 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 תמיד מסתובבים, מסתובבות סביב דלקת, שאנחנו מדברות על פגיעה, פגיעה ברקמות, הפגיעה בעצמות, האוסטאופרוזיס, זו דלקת. זו לא דלקת של זיהום, זו דלקת של רדיקלים חופשיים, זו דלקת של שחיקה, זו דלקת של התנדנות, זו דלקת של הזדקנות, לא משנה. אבל מי שיוצר את הפגיעה בסופו של דבר, זו הדלקת, ולכן התכונה הזאת של האומגה 3 כנוגד דלקת היא מאוד מאוד משמעותית. דבר שני, הם מעברים חומר ספיקה, שמן, כמו שאנחנו משמנים את הדלק שחורקת באיזשהו שמן, אותו דבר, כחלק מתהליך ההזדקנות, יש ניוון, יש שחיקה, הרקמות פחות להיות פחות גמישות, פחות רכות, והאומגה 3 משחק פה תפקיד מאוד מאוד גדול, אז גם חשוב מאוד שנזכור אותו כחלק מהחומרים שאנחנו רוצים לתספק את המטופלים שלנו בתהליך הטיפולי. זה לגבי התוספים, זה לגבי הרקמות. אנחנו נמשיך בשבוע הבא, כי אני רוצה להראות לכם, זה פשוט מדהים בראייה האדפטיבית, למה אנחנו, לכמה דברים, שימו לב, אני אעשה רגע סטופ שייר, תוכלו לראות אותי, לכמה דברים בגוף שלנו משפיעים על בריאות העצם. אותה תמונה אנחנו נראה במפרקים, ואותה תמונה אנחנו נראה ברקמות. זאת אומרת, איך אותו מעגל, שהרחבתי ודיברתי עליו, ומי שלא הקשיב עדיין לרפואה אדפטיבית מספר 1 ורפואה אדפטיבית מספר 2, אני מאוד מבקשת להקשיב להדרכה הזו, כי ההדרכה הבאה שלנו בנושא של המפרקים והשלד תהיה המשך טבעי של ההדרכה היום בשתי ההדרכות הקודמות, ואז אנחנו נעבור אחד אחד מבחינה גנטית, מבחינה אנזימטית, מבחינה סביבתית, מה בעצם יוצר את הפגיעה והשקיקה, ונוכל לדייק יותר את הטיפול שלנו. אז אנחנו נפגש ביום ראשון הבא, בשעה 12:30, להדרכת המשך, ואני מאוד מאוד אשמח אם תעלו עם מקרה או שתיים או שלוש, בנושא של מפרקים ושלד, כדי שנוכל לחדד את התהליך של האבחון, ואת התהליך של הטיפול, כי הנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד מורכב, מאוד קשה לטיפול, והתוצאות מאחרות להגיע. וחשוב מאוד מאוד גם להדגיש את זה בפני המטופל שלנו, כי גוף חכם וגוף בריא יבחר לפגוע קודם כל באור, קודם כל ברקמה הרכה, ורק אם אנחנו לא בזה ועוצרים את התהליך, הוא חודר עמוק פנימה
ופוגע במפרקים ובנשק של השלד. וחשוב מאוד, ואנחנו נלמד לעשות את זה בפעם הבאה, לזהות את כל הדרך, את כל התהליך הזה שהמטופל או המטופלת שלנו עשו, עד לפגיעה כל כך עמוקה, שהיא בעצם התחנה האחרונה, התחנה עמוקה ביותר בגוף שלנו. שאלה קטנה. בבקשה. נשים במנופאוזה, היית בנושא השלד והסכנה לאוסטאופורוזיס, עושה צעדים מונים או מחכה לראות איך הכל הולך? אנחנו בדיוק נדבר על זה, כי אתה צריך לקחת את הגנטיקה שלה, ואת המצב ההורמונלי שלה, בהחלט היא חלק מהתשאול שלך, ובהחלט לעשות צעדי מנוע טיפול. בוודאי, זה אחד מהגלגלי שיניים הכי משמעותיים, זה הנושא ההורמונלי. ברור. בעיקר בבריאות של העצמות ובשלמות שלהם. נכון. אז אנחנו נדבר על זה וגם תגיד מה צריך לעשות. תודה רבה גדולה. בבקשה. עוד שאלות? כן, יש לי שאלה, אמרת לקוליגינז ש...